פה שלחתי את דביר להביא גזע עץ. דביר לא ילד קטן, הוא כבר בגיל. הנה הוא מגלגל גזע גדול שהבאתי, מגלגל אותו למקום, אנחנו נחתוך אותו ונכין ממנו קערה. פה זה הגזע, אני חותך אותו קצת יותר מחצי באורך שלו, לא ברוחב. פה התפסן אני כבר שם, אחרי שחתכתי את הגזע, תראו איזה גדול הוא. הוא נראה עכשיו קטן, אבל הוא גדול. טוב, פה הרכבתי את העץ. הבעיה שהוא לא ממורכז. כל המחרטה רוקדת לי. אני לא רוצה שהמחרטה תתפרק פתאום. קח לנו פה זמן לעשות העיגול מושלם. זה אני והעוזר שלי, דביר, עובדים על הגזע הזה כבר הרבה זמן. חבר רגע. תקדם? עוד לא. בסדר, תחליף סכין. זה בטח חמה כבר. תגע בה בקצה? כן, תחליף. טוב, זה מחובר פה כך. פה זה כבר חלק. אני החלטתי לשנות. כולם מחברים. את החלק הזה פה, עושים לו חריץ, חריץ, ומחברים. תראו איזה חלק יפה, ממש. קצת צדוק, אבל חלק. חלק. אני, מה אני עשיתי? יש פה את המקדח, עשיתי סימון קטן. סימון קטן באמצע. ואני לא אחבר את זה. אני לא אחבר את זה. זה בין כה התחתית. אז יהיו כמה סימנים של חורים, אבל אני אסתום אותם עם דבק. למה אני צריך לעבוד בסכנה? יקפוץ לי, לא יקפוץ. ככה אני מחבר את החלק הזה מאחורה, פה מלמטה. ואני אתקדם. פה אני פשוט מחכה לילד הנחמד דביר שיבוא יעזור לי. גם הוא מתאמן וגם הוא חוסך לי זמן. אליי, אליי. אליי. כן. יופי. למה אתה עושה? כבר עשיתי שם, תעשה מדרגה. כן. פה דביר עשה את הקערה הזאת. ועכשיו הוא עובד על הצלחת הקערה הגדולה. זה משמור איזה גודל. Look.
כן. חברים פה, עם העוזר שלי, אנחנו מתקדמים, למרות שיש פה סדק, אני לא מתרגש. הסדק הוא רציני אמנם, אבל אנחנו נסיים. פה העומק 15 סנטים. העומק 15 סנטים. טוב, פה אנחנו סיימנו עם הקערה הגדולה. תוציא את הדברים, זה הגביע עם שתי הטבעות, המקטרת, פה תראה את העיניים מבפנים, זה הקערה הקטנה, יפה מאוד, פה קערה גם קטנה עם עיניים מבחוץ, אני לא יודע איך יצאו, ופה יש לנו את הקערה הגדולה, גם יש לה שתי עיניים בפנים, אבל פעם הבאה נעשה שיראו את העיניים כמו הקודמת, אבל יצא גדולה מאוד, ובערך עכשיו זה 16 סנטים עומק, 16 סנטים עומק זה משהו גדול מאוד, אני עוד לומד את זה, אנחנו לומדים, אני ודביר, לאט לאט נהיה מקצוענים בזה. יום טוב לכם.